שלום לצופית שפן, שחקנית, מורה למשחק ומנחת סדנאות הומור. שלום. אנחנו מדברים איתך היום על טיפים להצלחה באודישן. אנחנו בדרך כלל מדברים על אודישן לשחקני במה, אבל אני מבין מבחינתך שאודישן יכול להופיע בצורות אחרות בחיים. כן, אנחנו רוב הזמן באודישנים בחיים, לא? אם אנחנו צריכים להתקבל לעבודה, אם אנחנו יוצאים לדייט ראשון, או אם אנחנו עומדים לפני במאי של קולנוע או תיאטרון, כל הזמן אנחנו באודישנים. מול הילדים שלנו אנחנו באודישן, מול הבוסים שלנו אנחנו באודישן קבוע. הטיפים שלי לאודישן, בואו נתחיל עם שחקנים. אוקיי, אז הטיפים שאנחנו מדברים עליהם הם טיפים להצלחה באודישן בדרך כלל של שחקנים. אבל אני יכולה לדבר גם על השאר העולם, אבל אנחנו נתמקד בשחקנים. טוב, תראה, שחקן כשמגיע לאודישן, הוא בגדול צריך להתאים לדמיון של הבמאי, או של התסריטאי. התסריטאי כותב תסריט, וכבר בראש שלו מסתובבת איזו דמות שיש לה פרצוף כזה או אחר, גוף כזה או אחר, גיל כזה או אחר, ואז הם מחפשים איזושהי דמות, שחקן, שיתאים בדיוק לפנטזיה שלהם. ברוב המקרים זה רחוק מאוד מהפנטזיה. לכן, כשאני ניגשת לאודישן, הדבר הראשון שאני צריכה לזכור, שאני טובה, נקודה, גם אם יקבלו אותי וגם אם לא יקבלו אותי. שאני מוכשרת, נקודה, גם אם קיבלתי את התפקיד וגם אם לא קיבלתי את התפקיד. הפער בין הדמיון של הבמה לבין המציאות הוא לפעמים כל כך גדול, ולעולם אסור לי לקחת את זה באופן אישי. הלכתי לאודישן, סיימתי אותו, עשיתי כמיטב יכולתי ושכחתי ממנו. אם יתקשרו ואומרו לי בואי ליום צילום, או התקבלת להצגה, הרווחתי. לא מתקשרים, זה אומר שהתפקיד לא שלי. לא לשבת ליד הטלפון ולחכות, זה בטוח. אבל איך עושים את זה בפועל? כלומר, מה מבחינת הטיפ, איך אנחנו מבטיחים לאודישן? מה צריך לעשות מבחינת, אני יודע, ישירות או מבחינת ביגוד? אוקיי. התחלתי בדבר הכי חשוב, זאת ההרגשה בתוך האודישן. שזה חשוב, כי האודישן מביא אחר כך עוד אודישן, וכל החיים שלנו זה אודישנים, ושחקנים, אודישנים זה חלק מהחיים שלהם. אז קודם כל תטפל בעניין, בפינה הזאת, אוקיי? לא, שלא ייפול לך מצב רוח ולא תבוא אחר כך לאודישן הבא, כולך חיל ורעדה כי לא התקבלת לאודישן הקודם. באודישן עצמו, אנחנו נשדר business as usual. אנחנו ננסה לשדר משהו רגוע, בגובה העיניים, סך הכל הבן אדם שמולנו הוא אדם כמונו. אני יודעת את זה על עצמי, כי שחקנית עברתי המון אודישנים, והיום אני בעצמי בוחנת שחקנים. ואני יודעת בדיוק איך זה נראה משני הצדדים. אני בדרך כלל הלב שלי נפתח ומתרחב כבוחנת דווקא, כשאני רואה מולי שחקן או אדם שבאמת מביא את עצמו לתוך הדבר הזה, ולא מנסה לספק את הצורך של הבוחן. ברגע שאני מנסה לספק צורך של הבוחן, אני נכנסת לאיזה סוג של מגננה, אני כבר לא כל כך אני מתחילה להיכנס ללחץ, וזה מתבטא בדיבור שלי, בהחזקת גוף שלי, במבט שלי. אני מתחילה להזיע, אבל אני מתחילה להרגיש כבר לא כל כך נוח. אבל אם אני מביאה את עצמי, כמו שאני, לטוב ולרע, ולא מנסה להסתיר שום דבר, ולא מנסה להתחכם, אז ההתחלה היא כבר טובה. בדרך כלל הבוחנת, כשאני רואה שחקן כזה מולי, אני כבר נינוחה יותר בכיסא, אני כבר מרגישה קרוב אליו. באודישן עצמו אנחנו צריכים להיות נורא נורא קשובים להוראות של הבמאי או של הבוחן. בלי לשאול שאלות, בלי לנסות להתערב, בלי לנסות להבין, לזרום עם ההנחיות. לא צריך כל דבר להבין. אינטואיציה היא חלק מהעניין בתוך אודישן. ברגע שאתה עובד עם האינטואיציה שלך, אתה ברוב המקרים קולע. במקרה הספציפי הזה בטח. ואם טעית, לא קרה שום דבר. הבמה יתקרב אותך ויגיד לך, לא, אני רוצה שתעשה את זה בדרך הזו או אחרת. לבוא לאודישן מוכנים זה must. הכרחי לחלוטין. לבוא עם טקסט בעל פה, כמו שצריך, לא להתחיל לנסות לשחזר אותו בתוך האודישן עצמו. או להגיד, לא, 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 התבלבלתי, אני רוצה להתחיל מההתחלה. תזרמו עם מה שיש, תחייכו, גם אם אתם נבוכים, תחייכו. קודם כל חיוך תמיד כובש. בכל מצב חיוך ומבט ישיר בעיני הבוחן, עושה את העבודה שלו, גם אם אני חוטאת לטקסט, וגם אם אני חוטאת להוראות של הבמאי, עדיין אני כולי איתך.
כולי איתך, ואני מרגישה את הבוחן, ואני מנסה לתת לו את הטוב ביותר שאני יכולה. הבנתי. לא יותר ממה שאני יכולה, את הטוב ביותר ממה שאני יכולה. זה בעניין אודישן מוצלח. מה ההנחיות הכי חשובות לגבי דברים שאסור בשום פנים ואופן לשחקן לעשות באודישן, בנוסף למה שאמר? יש שחקנים שמגיעים לאודישנים והם מתנהגים כאילו הם עושים טובה שהם שם. יש שם איזה סוג של זלזול, כי או שקיבלו אותם בעבר כבר למלא תפקידים וכולם מכירים אותם ואיכשהו הם אומרים, אם אתה לא מקבל אותי סימה שמשהו לא בסדר אצלך, לא אצלי. אז הם נמצאים, הגוף משדר המון דברים מעבר למה שאנחנו לפעמים מודעים אליו. תנוחת גוף מזלזלת היא רגל תורנית, כן, שכל הגוף נוטה הצידה, ידיים בכיסים, אלה דברים שאסור לעשות באודישן. אני עומד, מוכן, ישר, לא זקוף מדי, לא קשוח מדי, לא נוקשה, אלא עומד מול הבוחן, כולי מוכן לעבודה. הפנים, הגוף, הידיים לצידי הגוף, אני לא כפוף, ואני לא זקוף מדי. אני פשוט ארוך הוא מוכן לעבודה, ארוך הוא מוכן להנחיות. עכשיו, עוד דברים שלא כדאי לבוא איתם לאודישן, קודם כל לבחינת בגדים. אודישן לקולנוע או מול מצלמה, כדאי לבוא עם בגדים לא מפוספסים, כלומר לא פסים ולא נקודות, כי זה מרצד על המצלמה. לא לבוא עם בגד שהוא מקושקש מדי, כי הוא מוציא את הפוקוס מהשחקן עצמו. לבוא עם בגד סולידי, לא חשוף מדי, בנים, לנסות להתגלח, אלא אם כן ההנחיות היו בפירוש שאתה צריך לראות הומלס. אם אתה לא צריך לראות הומלס לתפקיד, תבוא נקי, כדי שאחר כך הבמה יוכל לדמיין איך אתה נראה. אבל אם תבוא כבר לא מגולח באודישן, אחר כך לא, יהיה לו קשה לדמיין אותך נקי. Okay. אותו דבר בחורות. בחורות צריכות להגיע בסדרות לא מרושלות, לא חושפניות מדי, לא לשדר דמות כזו או אחרת לכיוון זה או אחר. עדיף שיהיה להם איזה סיכה בכיס, במקרה הם יצטרכו לשנות משהו בשיער ויוכלו לעשות זאת מיד. לא לבוא עם נעליים לא נוחות בנות, בדרך כלל אתם רוצות לדפוק הופעה, אבל אף אחד לא מסתכל על הרגליים. כלומר, מסתכלים, כן, אבל במצלמה זה לא עובר. ומה שיראו אחר כך את החוסר נוחות שלכם בתוך הבגד שבחרתם. אז לא כדאי שזה מה שיעכב אתכם בדרך לצלמה. מאה אחוז. צופית שפן, שחקנית, מורה למשחק ומנחת סדנאות הומור. תודה רבה לך. תודה לך.